פשוט מאוד, זה אחד מהתלמידי החכמים הגדולים, אבל מה, יש בו מינוס אחד, שהוא צעיר במפורת יוסף, אבל הוא אבא חוכמה ורך בשנים. הוא צעיר. השם יתברך יעזור לו בעזרת השם יותר ויותר, שיזכה להעמיד תלמידים רבים, תלמידי חכמים, וזכות התורה תעמוד לו ולכם ולנו זרע אישישים. ברשות הרבנים, ברשות מורנו הרב, קהל קדוש, היום יום גדול שזכינו שהגאון המקובל הרבי רפאל איש האלוקים זכה והביאו את עצמותיו לארץ ישראל, שזה דבר גדול בפני עצמו. סיפרו סיפורים הרבה על הרב, אבל אני אומר דבר קטן. הסבא עליו השלום, מרן רבי רחמים חי חוויתי הכהן, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תרן עלינו ועליכם, אמן כן יהי רצון. הסבא קדישה עליו השלום, אבא היום אמר לי שתמיד היה חוזר לו. אומר לו, מתי שהגעתי לתוניס, הסבא סבל, כמה פעמים הלך לתוניס לטפל ברופאים. אומר לו, שנה אחת, למרות שהוא הלך לתוניס בגלל האיסורים, בגלל המחלות שהוא סבל והיה צריך להתרפות שם, אומר, שנה אחת שמחתי שהייתי שם. למה אותה שנה זכיתי להיות בימים נוראים, להתפלל בבית כנסת עם המקובל רבי רפאל ג'מי, שהיה מתפלל לפי כוונות הרשש. אומר לו, ולקחתי עונג גדול בתפילה, שזכיתי להתפלל עם הרב שהיה מתפלל לפי כוונות הרשש. עד כמה העריך הסבא את הרב, אנחנו רואים מה שסיפר מרן ראש הישיבה, ייבדל לחיים טובים, בשם שלח לו רפואה שלמה, ומורנו הרב צמח, שסיפרו איך שהרב, הסבא קדישה, רבי חוויתה, היה כל פעם שולח מכתבים לרב הגדול, מרן האיש מצליח, השם יקרום דמו, היה שולח מכתבים, תלך לרבי רפאל ג'מי, לך תלמד אצלו, תנצל אותו. חבל שהוא לא כותב את הביאורים. ידע הסבא קדישה לפי ערכו הגדול בנגלה ובנפטר, ידע את כוחו של רבי רפאל, והיה מאיץ ודוחק בתלמידו כבנו מרן האיש מצליח, שילך ללמוד קבלה תורת הנפטר אצל רבי רפאל ויעלה את הדברים על הכתב. אבל לא זכינו שעלו הרבה דברים. יש כמה ביאורים במנחת כהן על התורה, כמה ביאורים שהסבא התקשה בתורת הנפטר ושלח אותם לתלמידו מרן האיש מצליח, וקיבל את תשובותיו של המקובל הקדוש רבי רפאל ג'מי עליו השלום. מוריי ורבותיי, התאספנו כאן לא סתם ללוות את האיש הגאון המקובל הרי במסתרים, שבדורו היה גדול המקובלים, לא היו נחשבים לידו. אבל צריך לדעת, הגאון המקובל הזה בצעירותו, בנערותו, ככה סיבר הסבא, היה אדם רגיל, היה חייל במקצוע שלו, ומפעם לפעם היה עובר ליד בית כנסת של המקובלים, והיו קוראים לו להשלים להם עניין. היו לומדים אחר כך קבלה, הרב היה מקשיב, ותפס ועלה ועלה ונתעלה, עד שנהיה ראש המקובלים. ראש המקובלים היה אדם צנוע רגיל, לא למד הרבה, ונהיה בסוף ראש המקובלים. ללמוד קבלה זה לא פשוט, לשלוט בכל ספרי רבנו הארי כמו שהגדיר הרב, כמעט דמנחי בכסתה, זה לא פשוט. איך הגיע? הסבא קדישה רבי חוויתה עליו השלום היה אומר, מכאן שאסור לאדם להתייאש מעצמו. האדם לא יגיד, אני עובד, אני לא יכול, קשה לי ללמוד. אומר, מילנו גדול מרבי רפאל ג'מי עליו השלום, שהגיע למה שהגיע. אם חס ושלום רבי רפאל היה אומר, אני לא יכול, אני חייט, מה אני אלמד, אני לא מבין, אני לא... איפה היום היה?
כל מה שהנחיל הלאה. איפה היה נמצא? היה אומר הסבא, כל אדם חלש יאמר גיבור אני. מורנו הרב רפאל ז'מי זה סמל ומופת לאדם שכל אדם יכול להגיע, רק ללמוד בשקידה, בקדושה ובטהרה. כל אדם. זה מוסר שלומדים מהגאון המקובל המנוח, ובמיוחד בדור שלנו, שרבים העומדים עלינו לכלותנו. ודאי אין לנו מה לעשות רק להתעסק בתורה הקדושה. כמו שאנחנו אומרים בפרשה, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. ואמרו חכמים במדרש, בזמן שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. התורה אומרת לנו, חכמינו זכרונם לברכה אומרים לנו, אתם רוצים ביטחון, רוצים לשבת בשקט, רוצים שיהיה לכם הכל, בזמן שהכל כל יעקב. תגבירו את התורה, תגבירו את הלימוד. אני אסיים בפרפרת אחת של הסבא, ידועה קושיית המפרשים מפורסמת. אומרים חכמינו, אומרים נגד הפשט. הפסוק אומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. וחכמים אומרים להפך, בזמן שהכל כל יעקב אין הידיים ידי עשיו. לכאורה זה לא פשט הפסוק. אומר הסבא דבר נפלא מאוד בספרו מנחת פרעתו, אומר כמה פירושים, לא פירוש אחד. אומר זה הפשט, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. בזמן שהכל כל יעקב, אז הידיים של יעקב יש להם כוח כמו ידי עשיו. תעשה לידיהם מצליחים, כל האויבים לא יכולים לעמוד בפניהם. כל זה מתי? בזמן שהכל כל יעקב. לכן, כשאנחנו רואים את מורנו הגאון המקובל, שהסבא קדישה למד אצלו קצת קבלה, ודאי צריכים להתחזק בלימוד התורה ביתר שאת ויתר עוז ויתר כוח. למה? הוא סמל ומופת. וודאי שנעשה את הדבר הזה, ודאי שהוא יעמוד לנו עלינו בתפילה ועל כל ישראל אחינו, שנזכה בעזרת השם, בזכות התורה הקדושה, בזכות הצדיקים, לגאולה קרובה במהרה, אמן כן יהי רצון.